טוב, שנייה. את אמרת שהוא היה יכול להגיד לך, את רוצה לשאול שאלה? אבל הוא שאל, את לא רוצה לשאול שאלה בלשון עבר. עכשיו, השאלה היא למה בכל זאת, מה יותר חזק, שתשאלי שאלה כי רצית לשאול שאלה, או תשאלי שאלה כי את רוצה לשאול שאלה? מה יותר חזק? יפה, אז למה בכל זאת הוא אמר, לא רצית לשאול שאלה? כאילו, איזה יתרון יחסי יש בצורת ניסוח שלו? כאילו, מבית מסוים, הוא יכול להגיד, את לא רוצה לשאול שאלה? או את רוצה לשאול שאלה? אבל הוא אמר, את לא רצית לשאול שאלה? בלשון עבר. נכון, אבל זה יותר חזק. בהנחה שהוא רוצה לגרום לה, לשאול אותי שאלה. בלי חוכם, מה הוא היה צריך להגיד? את רוצה לשאול שאלה? אני רוצה להגיד, את לא רצית לשאול שאלה? אני אגיד לך למה. נו? כשאם אלה את רצית, זה פחות ודאי מכרגע. נכון, אז עד הרבה, אז הייתי צריך להגיד לה, את רוצה שיהיה יותר ודאי. תסתכל, תקשיב, תתרכז טוב. סיבה, תוצאה. התוצאה הרצויה היא שהיא תשאל שאלה. באמת? יפה. מה היא גרומה לשאול שאלה? שהיא כרגע רוצה לשאול שאלה. ולכן, במקום להגיד לה, האם רצית לשאול קודם משהו, צריך להגיד לה, האם את רוצה כרגע לשאול משהו. כי מה יגרום לה יותר לשאול שאלה, שהיא רוצה לשאול או שהיא רצתה לשאול? שהיא רוצה לשאול. כל שכן במקרה שלה, שהיא בחורה מאוד משהו, ולכן היא לא זוכרת מה היא רצתה לשאול קודם, אולי כי כבר מצאה תשובה. זה יכול להיות. אבל בכל מקרה, אז לשאול אותה, האם רצית? זה כאילו להגיד לה, טוב, את גם זוכרת, היא כאילו צריכה להתאמץ יותר, לזכור מה היא רצתה לשאול בכלל. ובאמת היא לא זוכה מה היא רצה שם, אבל מה אתה קובע לבדל? לא זוכה מה רצה לשאול. השאלה ישירה, אבל אתה חושב שזה... השאלה ישירה זה לא כזה שזוכה את הלכי, או ששאלה שאלה? למה לא? האם רצית? למה לא? אתה צודק, אבל בהנחה שהוא רוצה לדחוק אותה לשאול שאלה. בהנחה שהוא אומר, אני עכשיו רוצה לגרום לשאול את הילד שאלה. אז מה יותר חזק להגיד לה? לא רצית לשאול משהו קודם, או לא רוצה לשאול משהו, או יש לך משהו לשאול? זה לא במידת הרצון שלה. זה לא במידת הרצון. זה הרצון שלי. בואו נניח שהוא רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה. לא, אבל אם הרצון שלה לא חזק, והוא יגיד את זה, אז ישבתי שם. אבל אם הרצון שלה לא כזה חזק, והוא יגיד את זה, זה חושב שפתאום זה יגרום לה לסגת. עוד פעם. אם הרצון שלה לשאול לא כזה חזק, והוא פתאום דוחק אותה, ואת רוצה לשאול עכשיו שאלה, זאת אומרת שזה פתאום דווקא יגרום לה לסגת. שימו, את רצית לשאול פעם שאלה? אם השאלה הייתה חלשה, גם מה זה? כי זה רצית לשאול שאלה? מה זה? זה כאילו יותר עקיף, כי זה לא עכשיו, אתה רצית בכל... אבל זה עוד יותר יהיה חלש, זה יהיה עוד יותר חלש, כי זה לא רק שהשאלה של החלשה, זה עוד היה מקודם בכלל. עכשיו, מה אתה הבנת? בהנחה שאתה רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה, בהנחה שאתה אומר, מחויב שתשאל אותו שאלה, איך גורמים לה לשאול אותו שאלה? אז אתה אמרת לה, לא רצית לשאול משהו קודם? לא רצית לשאול משהו קודם? המילה רציתי בלשון עבר. אז מה היא אמרה? יכולת להגיד, לא, את רוצה לשאול אותו שאלה? תסביר בבקשה מה אתה מבין שאני אומר. אני לא מבין, כשאני אומר לה, את רוצה, גם כשאני אומר לה, כשאת רוצה כרגע, אם את רוצה כרגע או אם את רצית, זה עדיין אותו התבוננות כמעט. עדיין מתבונן את החור, גם כשהיא עכשיו, גם עכשיו... אבל זה לא אותו דבר. זה כמו שאתה אומר למישהו, אתה רעב? או אתה זוכר שהיית רעב קודם? עדיין כשהוא מסתכל, הוא מסתכל עדיין פנימה. תגיד לי, מה יותר מתמרץ מישהו? להגיד לו, אתה רוצה כסף? או להגיד לו, אתה זוכר שביקשת ממני אתמול כסף? מה יותר חזק? אתה רוצה. אתה רוצה עכשיו, אתה רעב? כרגע, כן, במקרה הזה, במינון הזה, אני לא בטוח, נראה לי שזה כאילו אותה התבוננות. בוא נשאל שאלה כזאת. היא עצמו אומרת לך שמה. למה לא? רגע, למה לא? אבל בוא נבדוק. עובדתית, אתה אמרת ללא רצי לשאול משהו קודם, היא אמרה, אני לא זוכרת. היא אמרה, זה מה שהיא אמרה, שהיא לא זוכרת. נכון. אז עכשיו בוא נסתכל, בוא ננתח את זה. יש לנו... אבל גם כשאני אומר לה, את רוצה כרגע, גם עדיין מתבוננת. סבבה, אבל אני מתבוננת על כרגע, היא לא צריכה לנסות להיזכר. הרבה יותר קל לראות מה קורה כרגע, למשל להיזכר מה קרה קודם. לא? תתרכזו טוב, עוד פעם, בחוקיות של סיבה ותוצאה.
מה מחייב יותר את התרחשות התוצאה שהיא תשאל אותי שאלה? זה שהיא רצתה לשאול שאלה, או זה שהיא רוצה לשאול שאלה? רוצה. זה שהיא רוצה. זה סגור, סגורים על זה? סיבה, תוצאה. יש סיבה שהיא מאפשרת את התוצאה, ויש סיבה שהיא מחייבת את התוצאה. לדוגמה, אני רוצה לשאול שאלה, זה מגדיל את הסיכוי לכך שתשאל את השאלה יותר מה, אני רציתי לשאול שאלה. אמת? נכון. קודם כל כעיקרון. כל שכן מקל בחומר, כל שכן מקל בחומר, זאת אומרת, גם אם היא הייתה זוכרת שהיא רצתה, או שהיא חושבת שהיא רוצה, נגיד שיש לה במוח שתי מחשבות, אני זוכרת שרציתי לשאול שאלה, ואני מרגישה שכרגע אני רוצה לשאול שאלה. איפה הסיכוי יותר גדול שהיא תשאל את השאלה? כרגע. כל שכן, שכשאומרים לה רצית, אז יכול להיות שבכלל לא תזכור כמו שהיא רצתה. אז מה זה אומר? שמה היה עדיף לומר? אתה יש את שאלה כרגע. יפה. אז למה בכל זאת לא אמרת את זה? יש שכת... רגע, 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 רגע. מה? כי הייתי יותר מדויק. מה קשור? לא, לא אכפת לי מדויק. אתה כרגע רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה. או, מהמקום הזה זה סיפור אחר. לא, אבל משם זה המשפט הראשון שאמרתי. לא, אבל זה לא היה המקום שלי. בהנחה שאתה רוצה לגרום לה לשאול שאלה. בהנחה, אני צריך קודם כל להאמין שקודם כל לדחוף לה זה שבכלל רוצה לשאול שאלה. נניח שאתה רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה. איך הכי נכון להגיד לה את זה? לא רציתי שאלה? שאלה? הוא צריך לעשות הכל כדי לגרום לה לשאול אותי שאלה. איך יותר נכון להגיד? לא רציתי לשאול משהו קודם, או להגיד, את רוצה לשאול משהו? אבל להגיד תשאלי. לא, בוא נניח שהוא לא יכול להגיד לה. נניח שהוא לא יכול להגיד לה תשאלי. בוא לא נקצין לה תשאלי. בוא נסתכל ספציפית, חברים, בוא נסתכל ספציפית על הרוצה מול רצית. בוא נסתכל ספציפית על המילה הזאת. האם לדחוף למשפט של האם את רוצה לשאול משהו או האם רצית לשאול משהו. מה יש סיכוי יותר גדול שיגרום לה לשאול אותי שאלה? מה אם עכשיו לא רוצה לדחת? כן, אבל למה מלך התחילה? רגע, שנייה. מה אתה אומר? רוצה להסביר? לא, שיכול להיות ש... הוא עכשיו צריך לזרוק קובייה. יש לו עכשיו הזדמנות להגיד משפט. איפה הסיכוי יותר גדול שהיא תשאל שאלה? כשהוא יגיד, לא רצית לשאול משהו? או את לא רוצה לשאול משהו? לא, השני, כי אם היא גם רוצה, הוא גם שואל מה את רוצה, אז תסביר שתוצא שאלה. עוד פעם? אם הוא באמת רוצה כרגע, והוא גם שואל אם את רוצה כרגע, אז יותר סיכוי שזה יצא לפועל. מאשר... אז מה? מאשר? מאשר כל שני המצבים האחרים. שהיא רצתה ולא זוכרת, או שהיא רצתה ועכשיו לא רוצה, אבל זה גם לא זוכר. אז מה זה אומר? שמה לכאורה הוא היה צריך להגיד לה? למרות שאני רוצה להגיד את משהו, למרות שאני אומר לה, את רוצה כרגע, לא, תמחר, תראה, רגע, חכה. שנייה. יש לנו מטרה ספציפית. בהנחה שיש מטרה שאומרת לגרום לה לשאול אותי שאלה. בהנחה שזאת המטרה, ויש לו עכשיו שתי משפטים שהוא יכול להגיד, האם את לא רוצה לשאול משהו מול המשפט, האם את לא רצית לשאול משהו. איזה משפט, מה המשמעות של המילה רוצה, מה המשמעות של המילה רצית, איך זה משפיע על הסיכוי שלה לשאול אותי את השאלה. זו השאלה שלי. מה אתה רצית להגיד? אני רוצה להגיד שהשאלה שמשאלת אותה, היא גם נשענת על הזיכרון. ושזה גם אולי מדויק לנסח את השאלה אליה, להביא אותה למצב התפתחות. הבנת? כי הוא גם זכר שהיא רצתה. היא גם זכרה שהיא רצתה. אז הקטע היום בזיכרון שלו... למרות שהיא לא זכה מהר, היא לא זכה, אבל הוא זכה שהיא רצתה, הוא נשאר לזיכרון, וקפץ לזיכרון להגיד את זה, ואז הוא לא היה מספיק קונקרטי, נקודתי להעביר את השאלה שלו. עכשיו, אם הוא היה לוקח את זה, לפי דעתי, ומלבן את השאלה יותר טוב, והיה שולח אותו יותר נכון, הוא נותן לה סוג של תירוץ להגיד לי שמי שאלה הוא עכשיו כרגע, ולא בזיכרון שלנו. אני מבין, אבל... מה לדוגמה? הוא אומר שאם היית זוכר יותר טוב מה היא רצתה לשאול, אז אולי כבר היית כאילו מזכיר לתוך כדי שאלה מה היא רצתה לשאול, אבל לא יודע מה לשאול. אבל אם הוא
אני אומר, המניע הראשוני שלך היה... חברים, במובן הזה זה יותר חזק לשאול על העבר. חברים, אני שואל שאלה ספציפית כרגע. יש המון שאלות בעניין, אבל אני שואל שאלה ספציפית. נניח שהוא רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה, ויש לו רק שתי אפשרויות להגיד. אפשרות אחת להגיד, האם את לא רוצה לשאול משהו, האם את לא רצית לשאול משהו. המילה רצית מול רוצה, לא מה הוא יכל להגיד בנוסף, הוא יכל בכלל להגיד את תשאלי, הוא יכל בכלל לשאול במקומה. לא מעניין, זה להגיד שהיא רצתה לשאול את זה קודם. שבהנחה ששאלו את המשפט, האם את לא רוצה לשאול משהו, והאם את לא רצית לשאול משהו. יתרונות וחסרונות של כל אחד המשפטים. יש. אז בואו נתחיל, הוא אמר האם את לא רצית, ונניח אנחנו נסים לבדוק, והיא אמרה, אני לא זוכר על בכלל. והיא עוד אמרה, היית צריך להגיד לי האם אני רוצה לשאול משהו, לא האם רציתי לשאול משהו. יש יתרון במשפט הזאת הראשון, שאת לא רצית לשאול משהו, שהוא מראה לה, הנה, ראיתי אותך, שהיה לך שאלה, ואני זוכר. שרצית לדעת משהו, והנה אני איתך זוכר שרצית לשאול באיזשהו משהו של אמפתיה, הנה הייתי אותך לזוכר. ובשאלה השנייה... אמפתיה לא תפתח? כי הנה, תראי, אני זוכר שרצית מקודם לשאול שאלה, אני זוכר אותך ואני זוכר שרצית לשאול משהו. אוקיי. איזה אכפתיות ואיזה רצון, הנה אני איתך, אני זוכר את זה. אוקיי, אוקיי. והשני, את רוצה לשאול עכשיו שאלה. אין שאלה אמפתיה, זה כאילו... אז מה, רגע, אבל השאלה היא מה המטרה של השאלה, האם המטרה של השנייה האם המטרה שלו בניסוח של השאלה זה למצוא אמפתיה מולה? כי אם כן, אתה צודק. בהנחה שהוא רוצה לשאול את השאלה בניסוח כזה שיגרום לה להרגיש שהוא מזדהה איתה, אז באמת שהוא אומר לה, האם לא רצית לשאול משהו? זה כאילו אומר, אני גם זוכר מה דיברנו, ואני זוכר לזאת לשאול. אבל בהנחה שיש לו מטרה אחרת לשאלה, לא אכפת לו מה היא תרגיש. הוא רוצה לגרום לה לשאול. הוא רוצה לגרום לה, לבוא לשאול את השאלה. השאלה באמפתיה מובילה לי שאלת שאלה. בוא נחשב בעיגן. השאלה שלי היא כזאת, איזה משפט מגדיל את הסיכוי לכך שהיא תשאל אותי שאלה? האם המשפט שאומר, האם את לא רוצה לשאול משהו, או אם את לא רצית לשאול משהו? אני יודע חושב שרצית. מה? אני יודע חושב שאני לא רציתי לשאול. מה מגדיל? כן. כי הוא בעצם מזכיר לה את החיסרון שהיא חוותה, בעבר, כשהיא עלתה על השאלה, אחרי יכול להיות שלא זוכה את החיסרון הזה של זה, גם לא רצתה לשאול שאלה בכלל. הוא מזכיר את החיסרון, ואז במידה והיא כן הייתה זוכר, מתחבר את החיסרון הזה, הגורם לה לשאול שאלה. אתם הבנתם מה הוא אומר? כן, אבל כשהוא שואל אותה אם את רוצה לשאול עכשיו שאלה הזו, זה גם את מזכיר לה גם את העבר, וגם... למה מזכיר לה? עובדה שהיא לא זכרה. כן, אבל זה גם... בעצם זה שהיא רצתה לשאול משהו, וגם מזכיר לה את זה, וגם נתן לה אפשרות, אז אם לא, אז בואי תראו לו משהו אחר. עוד פעם. כשהוא שואל אותה, אם את רוצה לשאול משהו... נניח שהוא רוצה לגרום לה לשאול אותי שאלה. איפה הסיכוי יותר גדול שהיא תשאל אותי שאלה? בהאם את לא רוצה לשאול משהו, או בהאם את לא רצית לשאול משהו? תגידי לי, לא רצית לשאול משהו? או את לא רוצה לשאול משהו? באותה מידה, אבל את עצמך אמרת. אבל יכול להיות שאם אני לא רוצה, הייתי כאן מגיבה באותה מידה יחסי אחרת. בואו ננתח את זה, חברים, בואו ננתח את זה. יש פה, זה עובד, כמו בשחמה, זה עובד ככה. זה עובד ככה. קודם כל, המשפט האופטימלי, אחר כך נראה מה המשפט האופטימלי. אחר כך ננתח את זה מאוד זווי. זה עובד ככה. מה אנחנו רוצים שהיא תשאל שאלה, אוקיי? אז מה אנחנו רושמים? מה התוצאה לצפייה? שואלת שאלה. עכשיו, למה בן אדם שואל שאלה? כי הוא כרגע רוצה לשאול שאלה. זה ברור שזה לא ברור. כרגע רוצה... לשאול שאלה. זאת אומרת, בסופו של תהליך, מה שיגרום לה להחליט אם לשאול אותי או לא, זה עד כמה היא כרגע תרגיש שהיא רוצה לשאול שאלה. אוקיי. עכשיו, מה חסר לנו פה במשוואה? עוד אחד. מה יגרום לך להרגיש שכרגע את רוצה לשאול שאלה? כן, ולמה שכרגע תרצי לשאול שאלה? חיסרון. תשובה, כי את זוכרת שקודם רצית לשאול שאלה.
ואז את מזדהה עם זה שקודם רוצה לשאול שאלה, ואז את כרגע רוצה לשאול שאלה, ואז אפשר לשאלה. שנייה. שנייה, גירוי, גירוי, רצון, לשאול כרגע שאלה. תסתכלו, זה עובד ככה. קודם כל יש משהו, כדי שהיא תשאל לשאלה, היא צריכה כרגע לחוש שאלה. עכשיו, השאלה היא, איך אפשר לגרום לה כרגע לחוש חוויית שאלה? תשובה, על ידי שמזכירים לה שהיא קודם רצה לשאול שאלה. זאת אומרת, בעצם, שיש יתרון יחסי במילה רצית, יש יתרון יחסי במילה רוצה. היתרון של המילה רוצה, את כרגע רוצה. לא שקודם רצית לעכשיו כבר את לא רוצה, לא, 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 את כרגע רוצה לשאול את השאלה הזאת. זה לא, נגיד שהיא רצתה לשאול קודם, אין לחיות לנצח, רצתה לשאול. והוא יכול להגיד לה, ונגיד שהוא מזכיר לה את השאלה, האם את לא רוצה לשאול איך לחיות לנצח, או האם את לא רצית לשאול איך לחיות לנצח? נניח שהוא מזכיר לה את השאלה, אז מה יותר חזק? המילה רוצה. כי היא יודעת מה השאלה, הוא רק אומר לה, מה יגרום לה יותר לשאול? כי אני כרגע רוצה, לא כי רציתי, כי כרגע אני רוצה לשאול את השאלה. אבל עכשיו, זה בעצם היתרון של המילה רוצה, כי אם כרגע היא רוצה, זה יותר מקרב לתוצאה שכרגע היא תשאל. כן, אבל אני יכול לגרום לדוחות את הלבינה, כי אתה מצמצם, מה רוצה, מי רוצה, לא רוצה. ומה אתה... אבל כרגע אנחנו מדברים על היבט אחר, על היבט ש... ורציתי, מי רצה, לא רציתי, מה רציתי? רציתי זה מאפשר, רציתי אולי... אבל בהנחה שאנחנו רוצים לצמצם, לתת לתחושה של צמצום, אתה הבנת מה אני אומר? זה לא נכון. מה לא נכון? כי אתה רוצה להביא, אתה לא רוצה להביא יותר לתחושת צמצום, אתה רוצה להביא יותר לשאול. נכון. ולמה שהיא תחושת צמצום לא תביא יותר לשאול, אז זה בעייתי. עוד פעם. אם תחושת הצמצום תגרום לה לא לשאול, אז לא... מה שאתה אומר זה נכון. מה שאתה אומר זה נכון, רגע שנייה, אבל זה בית אחר. בבית אחר שלהן. זה ההיבט של השימוש במילה רוצה. בעניין אחר, המילה רוצה רצית זה שאלה אחרת. אבל אני אומר עוד פעם, בוא נסתכל ספציפי, כי יש פה תהליך, מסוים, יש פה שלושה שלבים עד שהיא שואלת את השאלה. המילה רוצה ורצית, שתיהן ביחד הם השילוב, האידיאלי. השילוב האופטימלי שהוא יוכל, הניסוח האופטימלי, בהנחה שהוא משתמש במילה רצית, את רוצה לשאול שאלה. לא זוכרת שרצית לשאול שאלה? אז תשאלי אותך מה שאת רוצה לשאול. כאילו, יש לך שאלה שאת רוצה לשאול. את רצית לשאול. ואת תשאלי את מה שאת רוצה לשאול. האופטימלי זה לערבב את הרוצה והרצית. אחד משלים את השני. היא רוצה, מי אמר שאני רוצה? מה זה מי אמר שאת רוצה? אנחנו יודעים שאת רוצה שאני רצית. אל תסתירי שאת רוצה לשאול שאלה. אנחנו יודעים שאת רוצה. את קודם אמרת שרצית. זה עובד. לא תעשי דברים, יש שום שאלה, מה היה שום שאלה, חודים שאתה עושה, רצית. עכשיו תקשיבו, כי יש פה שתי נקודות תורפה. נקודה אחת זה האם כרגע אני רוצה לשאול את השאלה. נקודה תורפה שנייה זה אם בכלל יש לי שאלה. עכשיו זאת אומרת שבעצם, זה עובד ככה. האם את לא רוצה לשאול משהו, הרוצה זה בעצם לגרום לה לחוש את החיסרון כרגע. עכשיו, ככל שכרגע היא תחוש, היא תרגיש חיסרון יותר גדול, ככה זה מגדיל את הסיכוי לכך שהיא תרצה לקבל את המילוי של התשובה. התשובה, את המילוי, שנייה, כן? כלומר, לרצית, פעם רצית, עכשיו את כבר לא רוצה. עכשיו מישהו בכלא, מה אתה אומר לו? אתה רוצה לברוח או רצית לברוח? עכשיו נגיד צריך לברוח. אתה רוצה לברוח? לא, תגיד, אתה זוכר שפעם דיברנו על שנברח? עכשיו השער פתוח, איך אתה משכנע אותו לצאת? אתה אומר לו, תקשיב, אתה נכון שאתה... אתה מה, אתה לא רוצה לברוח? אתה לא אומר, מה, לא רציתי לברוח? מה אתה אומר, רציתי? אתה רוצה? אומרים לו, אתה רוצה. מה יעורר אותו יותר לברוח? אולי הגירוי גם של רציתי פעם, הוא נותן לו גם חיסרון הרבה גדול לבצות עכשיו הרבה יותר. נכון. גם זאת נמצא. בסדר, גם רוצה לדחות אותו לדחות אותו. אבל אתה השתמשת במילה רצון, אז אם אתה יכול להחליף את זה למילה אחרת, ותתחיל לגבי השתמשת במילה רוצה שהיא בעתית. אני מדבר ספציפית על רצית ביחס לרוצה.
השאלה... השילוב ביניהם, מה שאני קורא. המילה רצית, עד אחד, המילה רצית היא בעצם תשובה לשאלה אחרת. המילה רצית היא בעצם התשובה לשאלה למה שאני אהיה במצב שלא רוצה. כאילו כשאתה אומר לה רצית, זה בעצם כבר, נגיד אומר לה, את לא רוצה? מי אמר שאני רוצה? רצית. כאילו המילה רצית היא כבר תשובה לשאלה שתהיה לה, על השאלה, האם את לא רוצה לי שם משהו? תגיד לה, אני לא רוצה. מה את לא רוצה? האם את לא רצית לי שם משהו? זה מה שאני התכוונתי, זה נקרא לי כבר, רצית. את לא רצית לי שם? מי אמר לך שרצית לי שם? אבל באמת רצית לי שם. אולי לא. אולי את לא זוכרת. אולי לא זוכרת. לא משנה, אבל בהנחה שאין לך בואו בזיכרון. אבל בואו נראה את זה מה השאלה גם. גם אני זוכר מה השאלה, מה אני לא זוכר מה השאלה? מה השאלה? זה לא יותר עמוק, שנייה, זה עומק אחר. זה היבט נוסף. מה האינטרס שלא לגרום לה לשאול אותי שאלה לשאלה אחרת? איזה שאלה אחרת? תגיד שאתה רוצה שנעמיק לזה. אני רוצה להעמיק. מה האינטרס שלך שנבדוק את האינטרס שלו שהיא תשאל אותי שאלה? מה נדבר על זה? האינטרס שלו זה לא אינטרס. מה האינטרס שלך? למה אתה רוצה להבין למה הוא רוצה שהיא תשאל אותי? למה אתה רוצה לי השאלה לשאול אותה, האם יש לך שאלה לשאול? כן, אבל למה חשוב לך? אבל למה חשוב לך? זה להביא לי שם. טוב, טוב, רגע, חברים. מה שאני בא להגיד זה כזה דבר. עוד פעם. בן אדם שואל שאלה כי כרגע הוא חווה חיסרון. עכשיו. הסיפור, המילה רצית זה בעצם חיזוק של משהו שקרה בעבר. ובעצם המילה רצית היא כאילו אמורה ליצור אצלת המילה רוצה, והמילה רוצה אמורה לגרום לה לשאול אותי. זאת אומרת, שהוא אמר לה, האם לא רצית לשאול אותו משהו, זה בעצם מה שהיה מתוכנן מלכתחילה, מה שאני נכון רציתי, ולכן אני רוצה, ולכן אני אשאל. את המילה רוצה לא מדגים עליה משום שלב. כדי שאת תשאלי, את שואלת כי את רוצה, לא כי רצית. אבל המילה רצית היא כאילו הייתה חיזוק לרוצה. זאת אומרת, האם לא רצית זה היה כדי לעורר את הרוצה. והרוצה תוביל לשאלה. עכשיו, מה החיסרון והיתרון? שמצד אחד, כששואלים רצית ולא דוחפים את המילה רוצה, לא סגרנו עסקה. נכון שרציתי, עכשיו לא רוצה. או מי אמר, לא זוכר מה? שאני אמרתי, רציתי להגיד לי, אני לא משנה מה רצית, אני מסביר לך ביתרון, בהנחה שרצית לגרום לה לשאול אותי שאלה. מה אחרת, תשאול מה רצית. אז יש פה, אז בניסוח של רצית ורוצה, תבין ככה, רצית, בגלל זה את רוצה, רצית, בגלל זה את רוצה, בגלל זה את שואלת. עכשיו, אם הוא יגיד את רוצה, חסר לו את החוליה של הרצית, כי צריך להגיד מה אני רוצה, לא רוצה, מה אתה אומר, אז הרצית, היא לא רוצה לשאול כלום. לא, הרצית זה כדי לעורר בתוכה את המחשבה של להגיד שאני רוצה. יפה. בסיכומו של דבר, מה זה אומר? שביחס לרצית רוצה, צריך את שני הרכיבים האלה. היא תשאל כי היא רוצה, והיא תודה שהיא רוצה, או היא תרצה יותר בגלל שהיא רצתה. קודם. ולכן, מה השילוב האופטימלי? לא. השילוב הכי אידיאלי זה רוצה ורצית, בו זמנית. כאילו, במשפט מה שהיה חסר, זה את הרוצה ורצית. את רוצה לשאול אותו משהו, לא זוכרת שרצית? רוצה לשאול את מה שדיברת עליו קודם? רוצה לשאול את מה שדיברת קודם? מה שרצית לשאול. כן. רוצה לשאול מה שרצית לשאול. כן, או תשאלי אותו את מה שרצית לשאול קודם. במובן של הכי אופטימלי זה לקחת את שני הרכיבים של ה... אני כאילו בא להגיד שיש פה תוצאה, יש פה תוצאה, יש לה סיבות, יש לה שני שורשים, שני יסודות. יסוד אחד שכרגע היא רוצה, יסוד שני שמשהו שגורם לה כרגע לרצות. עכשיו, אם אתה אומר לה, את רוצה, בלי להגיד לה מה גורם לה כרגע לרצות, זה חלש. אם אתה אומר לה מה גורם לה כרגע לרצות, אבל בלי להגיד לה שהיא רוצה לממש את זה, זה גם כן חלש. כאילו, הרצית זה אמור ליצור את הרוצה שישאל. זה כאילו כמו משולש כזה. להזכיר לה את החיסרון. בדיוק, עכשיו ולכן האופטימלי זה בעצם לשלב את שני היסודות, גם את היסוד של התרוצה וגם את היסוד של רצית. הרצית משלים את הרוצה. עכשיו איך מתחילים? בכל מקרה השאלה, המילה האחרונה צריכה להיות ברוצה. אז סגירת העסקה צריכה להיות במילה רוצה, כי הפעולה האחרונה לפני שהיא תשאל את השאלה זה יהיה רוצה, לא רצית. המחשבה האחרונה שצריכה להשת, המחשבה האחת לפני השאלה שהיא תשאל, זה יהיה אני רוצה לשאול. זה ברור?
שהיא תשאל אותי שאלה, המחשבה שתעבור לה שנייה אחת לפני שהיא תשאל את השאלה, זה אני רוצה לשאול שאלה. ולכן כשמסגננים לה את, את הניסוח, המילה שצריך לסגור לה את המשפט, זה המילה רוצה. כי זה המילה שהכי קרובה ללשאול. מבינה את זה? עכשיו, שתי אפשרות איך מתחילים את המשפט. לא שמתחילים אותו ברצית ואז רוצה, טוב תשאלי, או שמתחילים ברוצה, מחזקים אותו עם רצית, ואז סוגרים אותו עוד פעם ברוצה. אבל בכל מקרה צריך לסגור ברוצה. כן, כי הרצית... למה? כי בסופו של דבר, אם היא תשאל או לא, זה נופל על הרוצה, לא על הרצית. לכן הרוצה הוא הסופי. הוא הסופי. מה את הבנת? זה כמו אפשר למחויות, אתה צריך להם אפשר למחויות, ככה אני מבין. הרצית זה יותר אפשרי, והרוצה זה יותר מחויות. אתה צריך להם. נכון, כי מה שיותר קרוב לשאלה, זה הרוצה לשאול שאלה. השורש של רוצה לשאול שאלה, זה רצית לשאול שאלה. סיבה בתוצאה. סיבה בתוצאה. הוא רוצה שאני אשאל שאלה. והוא אומר לי שרציתי לשאול שאלה, שזאת הסיבה, ושאני רוצה לשאול שאלה, ואתה מי שאני שאלה. עכשיו, בוא נתעמק בנושא אחר, באותו היבט, מזווית אחרת. שאתה אמרת, האם את לא רוצה, האם לא רצית לשאול משהו? מה ישר קפצה ואמרה? עכשיו אנחנו מסתכלים על זה מבית אחר. עכשיו אנחנו מסתכלים על המילה רוצה ביחס לאלטרנטיבות שלה. הוא אמר לה, את לא רצית לשאול משהו, נכון? ומה ישר קפצה? מה אתה קובע לי עובדה? זה, עכשיו... יפה. איך היה אפשר לסגנן את זה בצורה כזה שישאל אותי שאלה? שדרך אגב, אני עשיתי את זה לא קודם. לא התאמצתי יותר מדי, אבל עשיתי את זה לא קודם. בכלל עשיתי את זה קודם. קודם כשדיברנו על התוכנית פיק-אפ מאסטר, ארטיסט, אוקיי? אני רציתי לגרום לו לשאול אותי שאלה. והוא בסוף שאל איזו שאלה, מה אני רוצה להבין איך זה עובד או משהו כזה. עכשיו בהתחלה הוא סרב לשאול שאלה. עכשיו... אבל מה אתה רוצה לדעת? מה ש... לא, אבל לא, אבל אני... לא, אני סיגנלתי את זה בצורה אחרת, זה לא נכון. לא נכון. יפה. כי בהתחלה, כשאמרתי לו, אתה רוצה לשאול, הוא אמר, אין לי מה לשאול. אני לא רוצה לשאול. עכשיו, מה מעניין אותך? עכשיו, מעניין בלשאול זה אותו דבר, רק שמעניין זה יותר עדין. מה מעניין אותך? זה לשאול, זה אותו דבר. לא, בסדר, יש... רגע, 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 שנייה. המילה, האם את לא רוצה לשאול משהו, יש בה בעייתיות עכשיו מהזווית ההפוכה. קודם אמרנו מהזווית של רוצה, כרגע את רוצה. עכשיו, בוא נביא את ההיפוך שלו. מה ההיפוך? ההיפוך הוא, יש פה עוד אלמנט מסוים, שרוצה יכול ליצור אצלה התנגדות. למה? כי להגיד אני רוצה לשאול משהו, זה בעצם להגיד חיסרון. אז מה עושים? אז לוקחים, ברור מה, אני לא, תגיד לי מה, אני לא מבין, אמרתי לו שהוא גם עמיד פנים, שהוא כאילו אומר, אתה יודע, פעם התוכנית הזאת עניינה אותי, כאילו שהיה להתחיל עם בחורות לא מעניין אותו יותר היום. הוא אומר, אתה יודע, תראה, התוכנית פיק-אפ ארטיסט, זה רק לפני כמה שנים, כבר הפסקתי להתעניין בזה. אמרתי, אם היה לו שכל, אמרתי, תקשיב, אני רוצה לדעת איך. הוא מעמיד פנים, תראה, זה בכלל לא קשור אליי, זה בכלל נתן לי תוכנית בטלוויזיה, זה מעבר מהחוק, אני לא מתעלל יותר בנושאים האלה. גם הייתי שלא יודעת, אני לא מוגן לזה. בסדר, אז היית נותן דוח את השאלה שלך. אמרת לו, אתה רוצה, אז זה הכניס לו לחיסרון. אמרת לו, מה מעניין אותך? כאילו, החיסרון לא היה בולט, אתה חלו את החיסרון. מה זה אמרת? מעניין. שזה אותו דבר בעצם. וכמו מה היית רוצה לדעת על... עכשיו תתרכזו. זה עטוף אחרת. עכשיו תתרכזו עוד פעם. המילה האם את לא רצית לשאול משהו, היה אפשר לסגנן אותה בצורה אחרת. את הרצית לשאול, היה אפשר לעטוף אותה למשהו אחר. זה כדבר, הגיע אותך. תראה, לשאול... לבדוק את זה? תקשיב, המילה לשאול זה מילה שיוצרת חוויית חיסרון. גם המילה רוצה, רצית, רצינו, רוצים, רצו, ירצו, זה רק המילה של חיסרון, כי רצון זה חיסרון. זה אולי מעניין אותך לדעת. עכשיו, מעניין, זה נגיד, לא חסר לך כלום, זה רק מעניין אותך. כמו שאני אומר, אני רק סקרן, אני לא רוצה לדעת כלום, רק אני סקרן, רק סקרנות. זה נכון, דווקא...
היא הגברת החוסר, היא תראו מה למישהו שאלה. אבל במקרה שלך דווקא היא הגברת החוסר. אני מסכים, אני מסכים. תראה, אם יכולתי להפעיל עליך לך, אז אני לך מה אתה עושה דאון שלך שום שאלה. שני עובדים שיש לך, גם אני לך אפילו מה השאלה שלך, והיא תאמר נכון נכון. אבל לא משנה, באתי מזווית אחרת. מה שאני בא להגיד, שאת המילה רצית לשאול, איך אפשר להחליף את זה? בוא נגיד שאתה אומר למי כי אתה, אתה נגיד רוצה לגרום למישהי לרצות לצאת איתך לאיפשהו. נניח. אז אתה יכול להגיד לה מה? את לא זוכרת שרצית ש... נצא. כן? אז היא יכולה להגיד לך, לא, לא רציתי שנצא. בוא נתן לך דוגמה. נגיד שיש מישהי שאומר לך שהיא רוצה לנסוע ל... אילת. אילת. ואז אתה אומר לה, סתם דו שיח כזה. אז אתה אומר לה, רוצה לנסוע לאילת? מה פתאום לא רוצה לנסוע לאילת? בסדר, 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 בסדר. לא משנה, אני מנסה להעביר מסר מסוים, מסר מסוים. זה זיכרונות שלנו? תקשיב רגע אחד. איך הם חוזרים על עצמם בגלל? בסדר, בסדר, בסדר. אני בא להגיד כזה דבר. בן אדם לפעמים לא מוכן להודות שיש לו חיסרון. מה, את לא זוכרת שאמרת שרוצה לנסוע לאילת? לא, אני לא רוצה לנסוע לאילת. לא, אני לא התכוונתי, אתה לא הבנת נכון. כי להגיד אני רוצה, זה סוג של חיסרון. לכן אפשר להביא שזה על הצד הפוזיטיבי. במקום להגיד, מה, אתה זוכר את שרציתי לנסוע לאילת? יכול להיות מעניין שניסע ביחד לאילת. או יכול להיות מעניין באילת, במובן של זה לא חסר, אלא זה רק תוספת. כאופציה? זה לא חסר לך לנסוע לאילת. מה, את לא זוכרת שאמרת שאין לך? לא, גם אני אומר שאין לי, יש לי. לא חסר לי כלום, אל תדאג לי, אני מסתדרת. אז באים בצורה אחרת. ברור שיש לך הכל. ברור שיש לך הכל, אבל האם את לא רוצה לתת תוספת? כאילו במובן שמסדננים את הניסוח של השאלה, שהשואל לא יצטרך להזדהות עם חיסרון, אלא שהוא כאילו ירמת עצמו שלא באמת חסר לו. כי תכלס, חסר לך, לא משנה איך... כמו ששואלים מישהו, מה רע לך? אומר, לא רע לי. אז אתה אומר, טוב, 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 טוב. מה אתה יכול להדגיש יותר טוב? תראה, אם יהיה לי, אז זה אותו דבר, זה אומר שרע לך. תגיד, מה אתה יכול להגיש יותר טוב? זה כמו להגיד שרע לך, זה אותו דבר בדיוק ברק צורה סיבורית. זה לא לפעמים תלוי גם בביטחון העצמי של הנשאל? שהוא נגיד שואל אותה? של הנשאל. הנשאל. כשאתה שואל אותו בצורה ישירה, אז אם הוא שלא, למשל, אני... זה תלוי בביטחון העצמי. זה קשור גם כמו במחירה למשל. שאתה משכנע אותו, וכשהוא... אם הנימוי העצמי שלו בעצם גבוה, אז הוא אומר, כן, כן, אני רוצה, ואז הוא... תסתכלי. תראי, בעיקרון יש פה משהו אחר. נגיד שאת אומרת ללקוח, אתה רוצה, או אם לא אז. נגיד לדוגמה, אם לא תקנה את זה לאשתך, היא לא תאהב אותך. נניח, או תקנה את זה כדי שאשתך תאהב אותך. לכאורה, אתה מציב לו אולטימטום, אתה אומר, תקשיבי, לא תקנה, לא תאהב אותך. עכשיו, זה יכול להתפרש לכל מיני מקומות. יכול להיות בן אדם שהוא מספיק בטוח בעצמו, שהוא יגיד, אני מוכן להודות שיש לי חיסרון. אבל יכול להיות שיש בן אדם שהוא לא בטוח בעצמו, ואתה חושף את החיסרון שלו, שאז הוא יתכחש לחיסרון שלו רק כדי לא להודות שיש לו חיסרון. נגיד, אתה, נגיד שהוא רעב, אתה נגיד לו, בוא תאכל כי אתה רעב, לא, לא בא לאכול. אז זה כמו שמספרים על אחד שהוא טבע, היה אחד שהוא היה קמצן, וטבע בים. אז אמרו לו, הביאו לו מסוק, אמרו לו, תן לי את היד, לא הסכים. תן לי, לא הסכים. אמרו לו, טוב, קח את היד שלי, לקח. דבר, אמרו לו, תן, אמרו, זה אותו דבר, אמרו לו, כאילו, תן לי את היד שלך, אני אמשור אותך, לא נותן לך שום דבר. אמרו לו, כאלה מתוכנת, אני לא נותן כלום. אז אמרו לו, טוב, קח את היד שלי, תחזיק אותה, לקח. אותו דבר, זה הפוך. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שלפעמים בן אדם מוכן למות ברעב, רק כדי לא להודות שהוא רעב. כמו שבן אדם מוכן למות ברעב, אבל כדי לא ללכת לקבץ נדבות. עכשיו, כשהוא אומר לה... כדי לא להודות שהוא רוצה. לא, אבל אני בא להגיד, כי הוא מול עצמו לדוגמה חושב, מגלה שרע לי עם עצמו, אז הוא מתבייש להודות לעצמו שרע לי עם עצמו. עכשיו, בכל מקרה, כששואלים מישהו, לא רצית לשאול, או נגיד שאומרים ללקוח, שכאילו כשגורמים לבן אדם לחשוף את החיסרון שלו, אז הרבה פעמים זה גורם לו להתנגד
למרות שהוא באמת חסר לו את הדבר, הוא מתנגד לכך כי הוא לא רוצה להודות שחסר לו. ולכן המניפולציה שאפשר לעשות זה במקום לשאול, האם את לא רוצה לשאול משהו? אפשר להגיד, נגיד, יש משהו שאת רוצ, שיכול, שתשמחי להבין אותו יותר. כן, כאילו מהצד ההפוך שלו, שתשמחי להבין אותו יותר, אפילו את המילה לא רוצה, או רק תהיה רוצה, את לא רוצה כלום, רק בשלמה. זה לא, בסדר, תראי, בסופו של דבר, כדי לשאול זה אומר שחסר משהו, לא משנה איך לסדר את זה. אבל אף על פי כן אני אומר, נגיד לדוגמה ללקוח, תקנה את זה כדי שאשתך תאהב אותך, אפשר לעשות את זה יותר עדין, תקנה את זה כדי שאשתך יותר תאהב אותך, כדי שאשתך תאהב אותך יותר. לא במובן של, אתה יודע שהיא לא אוהבת אותך, אז תקנה לה, אלא במובן של, לא, היא אוהבת אותך, הכל בסדר, אין בה, בוא נעמיד פנים שהכל בסדר, אבל תקנה לה שהיא גם אותך יותר. עכשיו, בתת מודע שלו, הוא מודה בפני עצמו שהיא לא באמת אוהבת אותו, אז הם מעמידים פנים, כאילו בוא נעמיד פנים שהיא אוהבת אותך, ואתה בא לרופא סתם. נו, בוא נשחק משחק, כאילו בוא נרמה שכאילו אתה לא קונה, ואתה סתם קונה תרופות, אתה קונה תרופות לחבר שלך. זה כמו נגיד שמישהו רוצה לשאול אותי שאלה, ולא נעים לו, אומר, טוב, תשאל את זה על מישהו אחר, אבל שאלו לי שזה עליו, לא, לא תשאל את זה על מישהו אחר. כאילו משהו כזה, כאילו לא, אתה בסדר גמור, בוא נדבר על מישהו אחר. אוקיי, אתם סיכום מה אתה הבנת? מה שאתה... היו פה כמה אלמנטים בעניין. כן, כמה אלמנטים, אבל... שניים מבחינתי. כן, זה דבר הרוצה והרצית. שזה דרך אגב זה שני שכלים הפוכים של אותו דבר, כי הרצית זה האמצע של שניהם. הרצית, תסתכלו, יש פה דבר והיפוכו, והרצית זה האמצע של שניהם, כי רוצה זה שיא החיסרון, משהו מעניין אותך זה, או בסגנון אחר זה כאילו שיא האין חיסרון, זה רק בונוס, זה רק הצפת, אוקיי? והרצית זה על האמצע. הרצית לראות את זה? עכשיו, מה האמת? יש יתרון וחיסרון בכל דבר. להגיד רוצה, זה שיח חיסרון. להגיד, יכול לעניין אותך, זה כאילו, אין שום חיסרון, אבל יכול לעניין אותך. או האם תהי מוכנה שהוא ייתן לך תשובה לשאלה, תעמיד את פנים שיש איזו שאלה, תשאלי אותו בשביל המשחק. בסדר? אני אומר, והרצית, זה על האמצע שלו. אלא אם כן, אגב, אתה מצליח לראות את זה בעין? אתה מצליח לראות את זה שהרצית, הוא נמצא בסקאלה של המחויב ואפשרי? רוצה זה הכי מחויב. אמרתי את זה. משהו מעניין, לא, אבל שהמילה רצית זה על האמצע. אה, הבנתי אותך. האם אתה מצליח לראות שיש פה שני הפכים, שאנחנו בעצם עשינו פה שני, עשינו פה היפוך. בהתחלה אמרנו, למה אתה אומר רצית? תגיד רוצה. אחר כך אמרנו, למה אתה אומר רוצה או רצית? שבכלל, אל תדחוף אותה לכיוון של מחויב, תעשה פחות מחויב, זה לכיוון של האפשרי. זה אומר שהאמצע שלו זה הרצית. אני מבין, אני מסכים את זה, אבל אני לא... מה הבנת? הבנתי, אתה מדבר על העוצמות. העוצמות של החיים והאישור. ש? הרוצה זה המקסימום, אבל... כרגע אני מזה, יחס לזה. רוצה, הרצית זה באמצע, והמעניין זה... נגיד, כן. קצת יותר... דרך אגב, המילה רצית זה סוג של העמדת פנים. וכאילו, איפה פה העמדת פנים? זה בוא נעמיד פנים שאת לא באמת רוצה לשאול. אנחנו שפעם רצית. תשאיר, תשאלי, לא, את לא רוצה לשאול בכלל, זה מי חושב שאת רוצה לשאול, אתה לא שום שאלות, תשאלי כי פעם רצית. אז אומרים, טוב, בוא נשחק משחק, בוא נעמיד פנים שאני שואלת אותו כי פעם רציתי, אבל כולם יודעים שכרגע את רוצה, כי אם היית כרגע רוצה לשאול, מה אכפת לך שפעם רציתי לשאול? בוא נעמיד, זה כאילו כמו בוא נעמיד פנים שזה לא בשבילך, זה בגלל שזה לך, נכון שקודם מתבלבלת, בוא נדבר על זה, ועכשיו אין לך שום שאלה. זה כאילו בוא נעמיד פנים שאת לא באמת רוצה, רק רצית לשאול. זה כאילו סוג של החיפוי, בוא נזכיר את החיסרון, זאת אומרת שמההיבט הזה המילה רצית היא בכלל יתרון, כי זה כאילו בוא נזכיר, יש שני דברים שאת רוצה, אבל לא נעים, אתה תראה את רוצה, לא, מה פתאום פה לא רוצה, רצית. מה אתה רצית לשאול? קודם כל אני מבין את ה... הבנתי את החוק במקרה הזה, את המנגנון של העוצמות. השאלה היא האם באמת, מה שאני חושב, שיש...